מאז שנות ה-30 נמדדת איכות החיים או הסגסוג של מדינה על ידי נתון אחד בלבד, תמ"ג, תוצר מקומי גולמי. אלא שמסתבר שהנתון הזה הוא נתון חלקי בלבד. לאחרונה מתקיימת יוזמה חדשה, אותה החל המשרד להגנת הסביבה, שמטרתה בדיקת שביעות הרצון של אזרחי ישראל בתחומים שונים. נמצאים איתנו היום באולפן אסף צחור ויובל לסטר מהמשרד להגנת הסביבה. שלום. שלום טל. ספרו לנו מה הבעיה עם התמ"ג בתור זה שמודד את סגסוג המדינה או שביעות הרצון של האזרחים. אז הסיפור שמספרים לנו בדרך כלל הוא כזה שכשהתמ"ג עולה ויש צמיחה כלכלית, אז הכל טוב, יש רווחה ואיכות החיים במדינה מסוימת עולה. אנחנו יודעים שזה לא המצב. הסיפור שלנו במובן מסוים מתחיל בשנת 2011 עם פרוץ המחאה החברתית, כשבבנק ישראל ובגופים אחרים בממשלה שואלים את השאלה למה דווקא עכשיו. התמ"ג עולה, יש צמיחה כלכלית, למה הציבור יוצא לרחובות? איזה תמונה אנחנו לכאורה כולנו צריכים להיות שמחים, מעשית, אנשים יושבים ברחובות ומוחים. נכון. ואת זה התמ"ג לא סיפר לנו. אוקיי. ואז בעצם מה הפתרון? הפתרון הוא בעצם להשלים את התמ"ג עם סט רחב יותר של אינדיקטורים, שיתנו לנו תמונה מלאה יותר, ומצד אחד יספרו לציבור את איכות החיים שלו היום ובעתיד, ומצד שני יגידו למקבלי ההחלטות באיזה תחומים צריך לטפל, ואיזה מקומות צריך להשקיע. מה אתם שואלים את הקהל? הרי בעצם היום, בימים אלה נשלחים שאלונים לאנשים, נכון? אנחנו שואלים אותם מה חשוב לך יותר. האם חשוב לך יותר בריאות? בתוך בריאות, מה חשוב לך? האם יותר חשוב לך שיהיה לך בתי חולים מאובזרים, או יותר חשוב לך שגישה לרופאים תהיה נוחה יותר? אוקיי, מה גילו במדינות אחרות? מה חשוב לאזרחים שהממשלה ככה התפלאה לגלות? מעניין ציין שלמשל באיטליה, כשהם פנו לציבור ועשו תהליך שיתוף ציבור דומה לשלנו, הם גילו שתחום אחד שבכלל לא נגעו בו, שזה מורשת ומסורת ואוכל, הם תחומים שמאוד חשובים לאיכות החיים של האזרח האיטלקי, והם הוסיפו בעקבות התהליך שיתוף ציבור הזה, את התחום הזה כאחד האינדיקטורים מובילים למדידת איכות חיים באיטליה. כמה אנשים מהקהל, מי שרואה אותנו עכשיו, יכול לצפות שיגיע אליו שאלון במייל כזה? למעשה, השאלון נמצא באתר פתוח, הוא מופיע בכל אתרי הבית של משרדי הממשלה, וכל אזרח יכול לגשת ולענות לסקר. אבל בנוסף, אנחנו גם פנינו לאותן אוכלוסיות שלא נגישות לאינטרנט, ובאמצעות סדנאות שעשינו עם אוכלוסיות מבוגרות יותר ונערים בסיכון וכו', יצאנו אליהם, שאלנו אותם מה חשוב לכם ככה, שאני מקווה שבסוף נקבל תמונה עגולה יותר של החברה בישראל. מתי יסתיים התהליך הזה? אנחנו מקווים שהתהליך לא יסתיים לעולם. אוקיי. אנחנו מקווים, יחד עם זה, לשים על שולחן הממשלה, בדיוני התקציב, את אותה תמונת המצב המלאה והרחבה יותר. אנחנו יוצאים מנקודת הנחה שעם השנים, ככל שהמצב בחלק מהמדדים משתפר, מדדים אחרים יתפסו את המקום שלהם. אז הכוונה היא שהמדידה תימשך. עוד דבר שמאוד חשוב לנו לזהות בתהליך הזה, זה אותם מגמות ארוכות טווח. אם למשל אנחנו יודעים היום שאי השוויון הוא איזשהו נקודה שצריך לטפל בה, אנחנו רוצים שזה יוצף במספרים, ואנחנו רוצים להציף את זה בפני הממשלה כמשהו שנוכל לטפל בו לאורך השנים. וזה עוד נקודה שנושא הקיימות, כיצד אנחנו משמרים את איכות החיים היום לאורך שנים. אוקיי, אז אנחנו בעצם קוראים עכשיו לציבור להיכנס לאתר שלכם, אתר המשרד להגנת הסביבה למשל. או לאתר משרד ראש הממשלה, או לכל אתר בית אחר. אוקיי, להיכנס, לחפש את השאלון, לענות עליו ולהיות חלק ממי שמחליט פה על מדד איכות החיים בישראל. נכון. תודה רבה. תודה לך. תודה לך.